אנחנו מאוד מאוד שמחים להיות כאן, ואנחנו שמחים שיש לנו אפשרות, בגלל הזמנים המיוחדים שאנחנו חיים בהם, באמת להגיע עם תוכנית מוזיקלית מיוחדת. ולמה התוכנית שלנו מיוחדת? קודם כל, אנחנו מאוד מאוד אוהבים סגנונות. ולמה אנחנו אוהבים סגנונות? מפני שיולי ואני, אנחנו לא סתם התחלנו עם צ'וקרלי, אנחנו נולדנו במקום שכך נפל בגורל של אותו מקום במשך ההיסטוריה להיות בין לבין. זוהי בסרביה, מולדובה, עיר קישינב. כשחיינו במולדובה אף פעם לא חשבתי שאני אזכה בכפיים, בגלל שאנחנו נולדנו בבסרביה, מקום כזה די שכיח. אבל מה? במשך ההיסטוריה במולדובה הייתה שייכת לאימפריה הרוסית, אחר כך הייתה חלק של רומניה, כשאנחנו נולדנו הייתה אחת המדינות של ברית המועצות, ולפי דעתי זה היה הזמן הכי מוצלח למולדובה, כי הייתה באמת ארץ נחשבת וידועה בתוך ברית המועצות, והרבה אנשים רצו להגיע לשם, כי שם היה חמים, נעים, פירות טעימים. טוב, אז גם המון סגנונות. אנחנו אהבנו מוזיקה רומנית כמובן, הונגרית ובולגרית וכל הארצות, כן, הגרוזינים, כל זה אנחנו הכרנו, מאוד מאוד אהבנו את זה, אבל כשהגענו לארץ, אנחנו באמת הבנו, שמחנו מאוד, שכאן אנחנו באמת נתחיל ללמוד מה זה מגוון רחב של סגנונות. וזאת התוכנית, אנחנו ננסה להיות עד כמה שישר מגוונים, בדרך כלל אומנים שעומדים על הבמה, מתמחים ככה בסגנון אחד, שניים, שלוש סגנונות, כל ה... דרך שלנו, שנים שאנחנו בארץ, אנחנו רוצים לגוון, וגם התוכנית היום, כל אלה שמכירים אותנו כבר, אני בטוח שתשמעו משהו חדש. גם כן, יש לנו 8 כלי נגינה להחליף, כלי נגינה מודרני שנותן לנו תזמור שמתאים לסגנון, וגם מצגת שאנחנו מכינים אותה בעצמנו, שקצת עוזרת לנו להתחבר לניגונים. שוב, בגלל המגוון, אנחנו קופצים ממקום למקום, וכל כך כיף לראות איך ניגון יוצא מהנוף שלו, והנופים והסרטונים, הכל נראה היום. והנה, ממשיכים, יוצאים לדרך עם משהו מסורתי משלנו, לכן שמענו איך אתם שרים, נהדר, תצטרפו לשיר, אבל אני לא יודע, מילים טיפה מסובכות. זה לא מסובך. יש בית ופזמון, איך הולך הבית, יולי, אני מבולבל. איי איי איי. הפזמון. אוי אוי אוי. רגע, אוקיי, חבר'ה, תעזרו לי קצת, קדימה. Oh, yeah, yeah.